משורר וזמר עורר ללואי תילה. מעיינות, יש לנו אנשים עם רקע מגוון מאוד, מכל מיני מקומות, בכל מיני מבטאים, אבל אנחנו נהנים להיות יחד. קהילת מעיינות תורמת לירושלים וסביבה בכל מיני דברים. אחד מהם זה בפורים. בפורים אנחנו פותחים את הדלתות שלנו לכל האזור פה, ואנחנו מקבלים כ-300 איש, חלקם מהקהילה, חלקם לא מהקהילה, ומהתרומות שאנחנו מקבלים בפורים, אנחנו מעבירים את זה לכמה עמותות שפועלות פה בירושלים. קהילת מעיינות תורמת לשכונה על ידי זה שהיא פותחת בפני תושבי השכונה אופציה לחגוג חגים ולהשתתף באירועים שונים, גם עם חברים בקהילה וגם עם לא אירועים שוויוניים ויצירתיים ופתוחים, ואירועים שמקרבים את התפיסה שלנו, של היהדות, של היהדות המסורתית, לכל אדם שמעוניין ורוצה להתקרב ולהבין איך היהדות המסורתית פועלת. גדלתי בבית אורתודוקסי, אבל השוויוניות היא המהות והמרכיב של היהדות שלי היום. ולכן מצאתי בקהילת מעיינות בית, ובמובן הזה אין לי קהילה אחרת. האווירה בקהילת מעיינות זה פשוט כיפית. זה מקום שאנשים שרוצים להשתתף, משתתפים. יש לנו בעלי קריאה, שלחי ציבור, וכל מיני אנשים ומתנדבים לעשות את זה. הקהילה מאוד חיובית. אנחנו מרגישים שאנחנו תורמים, אנחנו מרגישים שאנחנו עוזרים אחד לשני. בשבת בבוקר זה לא פלא לקבל בין 60 ל-120 איש, שזה כיף לא נורמלית. אנשים באים מחוץ לארץ להתפלל איתנו. אנשים באים לכל מיני חלקים של הדרום של ירושלים להיות איתנו. וזה מאוד גורם לנו להרגיש שאנחנו קהילה מגוונת וקהילה ש... עונה על השאלות להרבה מהחברים שלנו. היותי בקהילת מעיינות היא מרכיב מאוד חשוב מהשבת שלי, והתחושה שאם קורה משהו, אם מישהו צריך עזרה, אז הקהילה שם תהיה בשבילי ואני אהיה בשבילם. הקהילה היא מרכיב מאוד מאוד חשוב בחיים הדתיים והחברתיים שלי. אנחנו אוהבים את רחלי. היא אחד מהמייסדות של בית כנסת לפני כמעט 30 שנה. היא אחד מאלה שהובילה את המסע ומתן מול העירייה. היא אחד מאלה שהובילה תפילות שנשים שוות גברים בכל דבר. בלי רחלי אני לא חושב שהיינו פה. אנחנו שמחים מאוד שרחלי חלק מהקהילה. קהילת מעיינות היא קהילה פתוחה וחמה וחברותית ומקבלת כל אדם, כל אישה, כל גבר, כל משפחה בסבר פנים יפות ומאפשרת להם להיות חלק מהקהילה, לשמוח בשמחות, להיות איתם במקומות הקשים, ובכל אחד מהמצבים האלה אנחנו מזמינים אתכם להיות חברים בקהילת מעיינות.